ברוכים הבאים. קודם כל, אנחנו מתארחים פה אצל תחנה חברתית חדשה שנקראת We Act. חברים יקרים, חברים מדהימים. ממש ממליץ להיכנס אליהם לעמוד, לעשות להם לייק, וברוכים הבאים. ואנחנו נהיה פה בעצם בכמה תוכניות שתראו ותכירו קצת את החברים, את הנבחרת, את הפעילות. אנחנו עושים הרבה מאוד עבודה שחורה מאחורי הקלעים שאף אחד לא רואה בפרונט, והגיע הזמן שקצת החברים ישדרו. אז היום אנחנו פותחים אולפן שחברים יבואו, יתארחו, יגיעו, יצאו ויספרו על הפעילויות שלהם, על מי הם, מה הם, ובנוסף גם נתחיל לעשות את מה שאני הכי מאמין בו, וכתבתי על זה כמה פעמים. כולם מדברים, אני רואה את התשדורות שיש בתקשורת, כולם מדברים הרבה מאוד צהוב. זה רע, זה פחות טוב, זה גרוע, זה עשה ככה, זה עשה ככה. ואני אמרתי כבר שהגיע הזמן להפסיק עם השיח הצהוב על האיש ולהתחיל לדבר ולהתעסק עם האישיו. כשאנחנו מדברים על להתעסק עם האישיו, אז זה לכתוב מצע, מצע שהוא בעצם בהסכמה אזרחית רחבה. בואו נתחיל לדבר על מה באמת אנחנו רוצים לעשות פה במדינה. ואתם מוזמנים לבוא ו... להתחיל לדסקס איתנו בעצם על מה המצע, מה המצע המדיני שאני רוצה, מה הרעיון. כל עם מפלגה של דמוקרטיה ישירה, וחוץ מזה שאנחנו נהיה בכנסת ויהיו הצבעות שבד נגד הצעות שיעלו בכנסת, יהיה לנו גם מצע שלנו שיכתב על ידי האזרחים, ואנחנו רוצים לשמוע את חוכמת ההמון. תמיד מדברים על סימונה מדימונה ורחל מחדרה וזאתי מגדרה, ועל אף אחד באמת לא נותן להם קול, והרעיון שלנו בעצם לאפשר לכל אחד מכל מקום להצטרף, להציע הצעות, רעיונות לשיפור המדינה, הארץ, היישוב שבו אתם חיים, וגם לקדם את זה במרחב הציבורי, אצלנו במערכת, במערכת שאתם יכולים לראות באיבנט הזה שנקרא אזרחים כותבים מצע. אני רוצה שתכירו את אלי אקסלרוד. אהלן. בוא שב. אלי, אני העליתי במשאל ששמתי פה את הנושא של החוקה, ואתה נמצא איתנו, תכירו את אלי אקסלרוד. אלי אקסלרוד זה אחד מהחברים בנבחרת, אלי גם השתתף בה במערכת, והוא נמצא אחד מהחבורה, ואלי מוביל איתנו את פרויקט החוקה באוניברסיטה, נכון אלי? עכשיו, פרויקט החוקה התחיל באוניברסיטה, ויש לו חשיבות מאוד גדולה, ובוא, אני רוצה שתספר על עצמך קצת כמה מילים, בתור חבר נבחרת, מי אתה, מה אתה, תספר לחברים כאילו שנמצאים גם בבית, וגם תספר קצת על החוקה. על עצמי. לא אוהב לספר על עצמי, אבל אלי אקסלרוד, בן 40 אוטוטו, עורך דין, פחות בממשל תאגידי. חזק. תואר שני במשפט ציבורי. התחום הציבורי עניין אותי די מילדות. הלכתי לתחום המשפטים בשביל להגן על הצדק. בוא תגיד לי שלום, רגע, שנייה, גם אדריאנה הגיעה לפה, אבל סליחה, אני מפריע לך. התמחית ב? התמחות שלי זה ממשל תאגידי ובמשפט ציבורי. המעורבות שלי לכל העם התחילה מזה שראיתי שהתחלתם לעבוד על פרויקט החוקה. החוקה זה נושא שהוא מאוד קרוב לליבי כבר המון שנים, וזו הסיבה שהחלטתי להתערב. מרבית האנשים לא מבינים מה זה חוקה, אבל חשיבות של חוקה בכל קהילה, כל התאגדות היא קריטית. למעשה החוקה היא אותו הכלל הבסיסי, אותה המוסכמה החברתית שעל פיה אנחנו מתארגנים לכדי קהילה מאורגנת, בין אם זה חברה, תאגיד או מדינה. ועל אף שהרבה אנשים טוענים שיש דמוקרטיה בישראל, מי שמבין בתחום מבין שזו לא דמוקרטיה. המצב בישראל יותר דומה למשחק פוקר בקזינו, שאין כללים ברורים למשחק, והדילר יכול לשנות אותם תוך כדי המשחק לטובתו. זה פחות או יותר המצב בישראל. זה אומר בעצם בלשון העם, כאילו, אני אפשט את זה בעצם, כאילו, החוקים נכתבו, ומי שנמצא שם, אתה צריך להסתכל על המצלמה, דרך אגב, אין לנו מצלמות משוכללות כמו באולפנים של הזה, כאילו יש מצלמה אחת, אבל... אני מעדיף להסתכל עליך, אבל בסדר. אני לא שווה את המבט הזה, אבל בגדול, בעצם החוקה נועדה להגדיר את הכללים שבעצם ננהג, והיא באה בעצם אצלנו מתוך התוכנית למיגור השחיתות, שהבנו שהרבה מאוד מהדברים שקשורים לשחיתות, הם מתגלעים תוך כדי החוקה, אבל יש הרבה חוסר של הסכמות בחוקה עצמה, בהסכמה אצלנו. לדוגמה, במפגשים האחרונים אנחנו דנו בנושא של אם אנחנו מדינה יהודית דמוקרטית, ישראלית דמוקרטית, אתה הצעת איזה רעיון בנוגע של ישראלית ודמוקרטית. תספר על הרעיון הזה, כי התחברו אליו גם חבר'ה מהזרם הדתי. קודם כל, בוא נפריד בין שני מושגים, וזה מושגים שכל הזמן מתבלבלים. כשאנחנו מדברים על ישראליות וישראלים של היום, הכוונה הברורה שלנו לאזרחי מדינת ישראל.
שאנחנו קוראים לעצמנו כעם יהודים, הכוונה היא לאותם צאצאים של ממלכת יהודה. אבל בואו נזכר שבפועל אנחנו עם ישראל, לא בכדי התורה, נקראת תורת ישראל. תורת ישראל ושם ישראל, ישר אל, כולל את 12 השבטים. עכשיו, נורא פשוט. אנחנו לא רק אנשים משבט יהודה, יש פה כהנים ולוויים, ובזה נגמר הסיפור, לא נתעמק מעבר לכך, אבל אפשר. אז באופן תיאורטי, ישראל מגדירה הרבה יותר נכון את העם מהמוצא העברי, כפי שמתואר בתנ"ך, כעם ישראל, ולא דווקא שבט יהודה בכלל. אם נסתכלו היסטוריה היהודית, ההיפרדות הזאת לא עשתה טוב לעם ישראל, ואולי עכשיו שחזרנו הבית, הגיע הזמן לתקן את הטעות הזאת ואת הנזק שזה גרם. ב-2011 אתה הרצת פרויקט מעניין שמאוד דומה לנושא של דמוקרטיה ישירה, שחיבר אותך בעצם סופית למפלגה. אתה תספר קצת על איידמוס. מי שהיה מעורב ב-2011 בטח הכיר את פרויקט איידמוס. בגדול, הרעיון של איידמוס היה נורא פשוט. אנחנו אמרנו שבניגוד לתנועות האחרות שמצאו ביטוי במחאה, זה שהזמן של הפירמידות עבר. למה הכוונה? עד היום אופן השליטה בקהילות מורכב מאיזושהי קבוצת אנשים שמאמינה שהיא יודעת טוב יותר מאחרים מה נכון לעשות. אני לא אתייחס כרגע לאינטרסים הזרים והאישיים שיכולים להכווין את הפעילות שלהם, אבל הבעיה הכי גדולה היא שברגע שאתה לא יודע או לא שם מספיק תשומת לב על קיומם של בעיות אצל אחרים, אתה מטבע הדברים לא יכול לפתור אותם. כלומר, למעט לייצר מצב טוב לכולם, אתה קודם כל חייב להקשיב לכולם ולתת לכל אחד לבטא את עצמו. השיטה של היום, הקליקות הסגורות שמתיימרות לדעת הכל ולנהל את הכל הכי נכון, הוא לא נכון. לכן גם כשבמחאה, בתוך המחאה עצמה התחילו להיבנות הפירמידות החדשות, ה-12 המופלאים או השולחן העגול או בני דרור וכאלה, מה שאנחנו אמרנו זה אמרנו שהשיטה הזאת לא עובדת, ואנחנו ניסינו לייצר שיטה חדשה שקראנו למושג הזה איידמוס, שהוא כלל גם דמוקרטיה ישירה אינטרנטית, אבל מעבר לכך הוא כלל גם מערך חינוך, דיונים פומביים. אנחנו אמרנו שם בשביל, הרי אין כבר ויכוח היום שחוכמת ההמונים עובדת, אבל בשביל שהיא תעבוד, בנוסף לקבלת ההחלטות צריך לקבל החלטות מושכלות, בשביל זה גם צריך להסביר דברים. אז אנחנו ארגנו ממש כנסים, בדרך כלל הזמנו שני פרופסורים עם דעות מנוגדות יחסית, ועשינו שיח בהשתתפות הציבור, ככה ניסחנו גם מסמכים, חזון מחאה, שזה מאוד מזכיר חוקה ברמת מה שהיא מנסה לשדר, עקרונות היסוד, אותו פיתוח של עקרונות העל לכדי הוראות יותר מעשיות, מותאמות מציאות, ועשינו את זה די בצורה אינטנסיבית במשך 3 חודשים, חלקנו הגדול כמעט פשט רגל, נאלצו לחזור לעבוד כמו כולם. אני זוכר את התקופה. אבל כן, הייתה חוויה באמת. דרך אגב, זה היה בעצם שלבים שבזמנו, כאילו בתקופה של איידמוס, אני הייתי בהתעוררות, שזה היה מאוד דומה, שאנחנו נכון. קוראים בעצם את מועצת חכמים, מועצת העם, משרדי האנרגיה שלה, משרד נכון. האנרגיה, החקלאות, הדיור. אז אם אתה זוכר, בזמנו, כשהתייחסו לאיידמוס, באמת התייחסו כמישהו שניסה לחבר את כל התנועות האלה לשולחן אחד, ולהפסיק את כל הפוזיציות, תפיסות פוזיציות, מה שאני. אלי, אני חושב שיש לנו, קודם כל, יהיה לנו דיון שלם על חוקה. אני אגיד, אחד מהנושאים שאני העליתי לזה שאני רוצה לעשות דיון, זה דיון על חוקה, אבל... בואו אולי נחזור לחוקה, כי... רגע, אבל איך אנחנו אומרים, כי אני רוצה שגם אורלי, בואי תיכנסי אלינו גם, כי ניגעת לפה, תגידי שלום. כאילו, אנשים נכנסים פתאום, כאילו, הנבחרת מגיעה, כאילו, מגיעים חברים. שלום, וולקאם. שלום, שלום. אז ברשותכם, לפני שמתחילים, תן לי לסיים את ההסבר של מהי חוקה, כי עצרנו במקום יחסית חשוב. יש מין תפיסה מוטעת בציבור שדמוקרטיה זה רצון הרוב. זה ממש, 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 ממש לא נכון. דמוקרטיה זה מצב שבו קבוצות יחידים, לצורך העניין אנרכיה, מסכימים להתאגד כדי קהילה אחת, לקבל עליהם חובות, לציית להחלטות שהתקבלו בקהילה הזו, אבל לפני שנותנים לרוב כביכול את הכוח להחליט מה שהם רוצים, קובעים מסגרת. באיזה מסגרת נפעל, איזה קווים לא נחצה, איך נשמור על זכויות הפרט והמיעוט, ורק אז ניתן לרוב היכולת להחליט. אבל גם שם, הכוונה האמיתית היא לא לרוב שיתארגן וידאג לעצמו. המטרה היא לנצל את חוכמת ההמונים. להוציא את לנצל את התבונה המשותפת של כלל האזרחים ולהוציא את אותו הרצון שמהווה את מרכז של ההתפלגות הנורמלית של הדעות, כי לרוב הוא יהיה נכון.
לא ניכנס להבדל בין דמוקרטיה מפלגתית לאישית, אבל עצם קיומה של מפלגה זה פגיעה מאוד גדולה בתוצר שהדמוקרטיה כביכול הזאת מייצרת. הוא ממש לא מה שזה אמור להיות, הוא אפילו לא מכוון לאותו, הוא אפילו לא קרוב לוקטור שאמור לצאת משם. עכשיו, מתישהו כשנעשה דיון רציני על חוקה, אנחנו ניקח לוח, ננסה לייצר את זה שם, ננסה להסביר בדיוק את זה. נספר רגע לצופים, יש לנו כל יום שלישי כבר בערך שנה, מפגשים שנקראים אזרחים כותבים חוקה. אנחנו כותבים חוקה דה פקטו, יושבים שם אנשים ממגזרים שונים, מקהילות שונות, מתפיסות שונות, ואנחנו דנים בחוק יסוד אחרי חוק יסוד אחרי חוק יסוד, ומתקנים את החוקי יסוד שיש בהם בעיות, ומצד שני אנחנו גם כותבים דברים שהיה בהם חוסרים, כמו חוק יסוד משאבי הטבע, חוק יסוד התקשורת, חוק יסוד משאל עם שעלה, ואני גם אזמין את עמוס כהן שיתארח פה ויספר על חוק יסוד משאל עם. בעצם אנחנו מייצרים סדרה של אג'נדות שאומרות בואו נראה איך אנחנו מסדרים את הממשל. אבל בואו נדייק טיפה, אנחנו מנסים לייצר את הטיוטות שיהיו מספיק ראויות, שיוגשו לדיון הציבור, כי כל התבונה לא אצלנו, ואנחנו גם לא מתיימרים לומר את זה. כל ההצעות יעלו בעצם אונליין, וכל אחד יוכל להגיב, והמטרה היא לשפר ולשפר ולשפר עד שיהיה קונסנזוס שלם. אנחנו מסתובבים בין הבדואים, יש לנו מפגש עוד מעט בקדומים, אנחנו נהיה אצל הדרוזים, אנחנו נעבור גם לגבי הלאום, גם לגבי הדת, נצליח לייצר שיח שבעצם ישקף בעצם ממעין איזה קונסנזוס בין כלל הפלגים. אורלי, ברוכה הבאה. שלום. תגידו שלום לאורלי. היי. דרך אגב, אורלי, אני חושב שהתחלתם, הייתם צריכים להתחיל קצת יותר רחוק בהיסטוריה ולהסביר מה זה דמוקרטיה, ואתה גם מכיר את זה, הייתם צריכים להתחיל ביוון שלא היה מפלגות. נכון. לא היה מפלגות. הדמוקרטיה רגע, לפני יוון, רגע, לפני יוון, אורלי, מי שלא מכיר. אנחנו לחוקה, מהר מדי. אורלי, מי שלא מכיר. בואו קודם נסביר מה זה דמוקרטיה ולמה צריך בכלל חוקה ודמוקרטיה בשביל... אבל קודם שיציגו אותך, נכיר אותך קודם כל, רגע, אורלי, לפני הדמוקרטיה. אני לא מציגה את השם. אנחנו אחרי המון שעות דיון, אז אנחנו הנה, יש חוקה, בואו תראו. לא, אז ככה, קודם כל אורלי, מי שלא מכיר, אורלי בערך כבר הצטרפה לכל העם ממש כמה חודשים אחרי שהתחילה, ואחד מהדברים שמזיזים את כל העם במשך השנים האחרונות, ממש עושה הכל. יד כל בא וכל יד בא וכל מה שעורה. לא, יד כל בי, אני אהיה של עצמי, עצמי, רגע. אז יש לנו נבחרת שנבחרו 3-4 אנשים לחמישייה, בינתיים לחמישייה הראשונה, ואורלי, תכירו, תציג את עצמך רגע בכמה מילים, מה את עושה? מה עשית? מה אני עושה? מה עשיתי בחיים או... בחיים, בכל העם, בהכל. אני התעוררתי יום אחד ונמאס לי לראות שלא משנה כמה אני עובדת קשה, אין לי עתיד. והבנתי שאם אני לא קמה ומשנה משהו, אז כנראה אף אחד לא יקום וישנה משהו. והרבה מזה זה איך שמנהלת אותי מדינה, כי אני חיה בתוך מדינה, אני אזרח בתוך מדינה, ולא משנה כמה קשה וכמה שעות אני אעבוד, וניסיתי. באתי לשלוש משרות באיזשהו שלב, והבנתי שזה לבית, זה לא לוקח אותי. להיות תלוית גבר ולזרוק עליו את כל בוא תבנה לי, אהובי יבנה לי בית, מה שנקרא, לא היה מקובל בבית ספרי. חיפשתי דרכים, ודמוקרטיה ישירה זה דרך, זה דרך להחזיר את הכוח לאזרחים, לבנות פה מדינה, קודם כל להגדיר פה מה זה מדינה. כל הזמן אנחנו שומעים, המדינה, נגיד בבתי משפט, המדינה נגד תתיתתם. מה עומד מאחרי זה? עומד בן אדם אחד, שלך לתבוע מישהו אחר, המדינה אמרה לו, טוב, לך צידה, אני עכשיו אהיה הדובר שלך, והיא עושה המדינה נגד הבן אדם הזה. אז מי זה המדינה הזאת? זה אני המדינה הזאת. אנחנו רואים את זה במקרים השונים של... אנחנו רואים את זה בהרבה מקרים, ואז נגיד, הדוגמה הקלאסית, מה שקרה עכשיו עם הסיגריות. הסיגריות עלו, המדינה הגישה לבגץ, יש בן אדם שעמד מאחרי זה והגיש את הבגץ הזה. מי הבן אדם הזה? לא יודע. אף אחד לא יודע. אבל עורך דין יודע. אתה יודע? יש כל מיני קובעים במסגרות. אני רוצה את הקובע שהלך והגיש את הדבר המפגר הזה. אני מניח שזה איפשהו בפליטות. מסגרת מאוד מסוגרת, ששמעתם לא מזמן את האירוע המאוד קשה שהיה שם. אין שם כמעט ביקורת, הביקורת לרוב, לפחות מהניסיון שלי, ויש לי קצת ניסיון בתחום, הביקורת תמיד נורא מעודנת, טרם הגשתה, ובסופו של דבר זו מדינה קטנה. כולם מכירים פה את כולם, בטח אם אנחנו מאותו תחום,
אבל שוב, זה דיון מאוד רחב ולא קשור לפה, בואי נשאר ברמת העקרונות, כי... אורלי, העיקרון, ניסיתי להעביר עיקרון, כי בעיניי זה אחד החוקים, את יודעת מה אני אשמח, רגע, יש מגיעים לחוקים? אני רגע רוצה לעצור, רגע, לעשות פוקוס, רגע, לעשות פוקוס, סליחה. סליחה, אני עושה רגע, אני עושה את הבלגן עכשיו, אבל פוקוס רגע, אני רוצה רגע דווקא לשמוע מאורלי מה קרה ככה עם הבחירות האחרונות, ספרי כאילו מה קורה, מי האנשים, מה אנשים... מה, בכל העם? בכל העם, ספרי על כל העם, מה קורה בכל העם. כל העם זה מפלגה של אקטיביסטים. עכשיו הבחירות, מה המצב איתנו? כן, אוקיי, הנה, אני מתחילה. אוקיי. איפה המצלמה שלי? אני לא יודעת... הנה, זאת, תסתכלי לפה. שלום. כל העם זה קבוצה של אקטיביסטים שהתאחדו ביחד ב-2015, אחרי הבחירות האחרונות. כולנו, היה לנו אג'נדה אחת ברורה, צריך פה דמוקרטיה ישירה. התחלנו לבנות את הכל מההתחלה, למרות שלרובנו היה ניסיון קודם באיך לעשות דמוקרטיה ישירה, והיה לנו רעיון כללי איך לעשות דמוקרטיה ישירה. היו לנו גם כל מיני מערכות שהתנסינו בהן. כולנו אקטיביסטים באיזשהו כיוון, מכל מיני כיוונים. כולם מתנדבים בעצם, כל מפלגה הזאת זה חברים, זה קהילה אחת גדולה כמו שאתם רואים. מהיום הראשון עד עכשיו כולנו מתנדבים, והצלחנו להקים אימפריה. באמת? אני חושבת שכן. אני חושבת ש... אני לא מכירה עוד גוף... מי זאת? אדריאנה? אדריאנה? אזרחי שהוא הצליח... בואי בואי שלום. אתה מפריע לאדם. נו, זה שידור בלגן. אנחנו מה, אנחנו עכשיו חדר של חדשות... אדריאנה. אדריאנה, יש לך את כל הערב. כן, אדריאנה תכף תצטרף אלינו. אבל אתה רצית לסיים פה משהו עוד לפני שאני התחלתי לדבר ולהסביר דברים, כי אמרת שאתה ממהר, אז... מה שרציתי להגיד לגבי החוקה, לדעתי, סך הכל אמרתי, עוד השלב הזה של הכללים שלפני החלטות הרוב. דבר נוסף שחשוב להגיד אולי, וזה גם אנשים לא כל כך מודעים, אני מניח שכולם מכירים את מגילת העצמאות, ואני חושב שזה מסמך שקרוב לליבי רוב האזרחים של המדינה הזאת. מגילת העצמאות למעשה נתנה הוראה אופרטיבית אחת בלבד. תתכנס אספה מכוננת, תכונן חוקה, ורק אז תביא אותה לאישור העם, ורק אז תקבל סמכות לחוקק חוקים. לא, העם ייתן לה את הסמכות. נכון, נכון, נכון. אבל חשוב להגיד, כל הדמוקרטיה המתוקנת במדינות של היום, ובכלל, ההפרדת הרשויות, הסמכויות של בית המשפט העליון לבקר חוקים, כל זה אמור לשאוף את הכוח שלו מתוך החוקה. בהיעדר חוקה, אנחנו מדברים בישראל, מי שמכיר קצת על אקטיביזם שיפוטי. זה מושג שהומצא בישראל, והוא אומר שבית המשפט עליון התחיל להתערב בחוקים של הכנסת מיוזמתו ועל בסיס פרשנות. כל המושג הזה נולד כי מלכתחילה לא ניתן לבית המשפט העליון הכוח לבקר את החוקים. בהיעדר חוקה לא יכולה להיות דמוקרטיה. חברים, מגילת העצמאות נתנה הוראה אופרטיבית, תכוננו חוקה. מישהו הלך, ויתר על זה, ולקח לעצמו את הסמכות לחוקק ולהכווין את חייכם. אלי, תחשבו אלי, על זה לעומק. יהיה לנו דיון, דרך אגב, אצלנו באיבנט, תיכנסו לאיבנט אזרחים כותבים מצע, יש אפשרות להצביע על איזה סדר דיונים יהיה. יהיה דיון לגבי חוקה, שאני אזמין לפה את כל הדוקטורים והפרופסורים והחבר'ה שדברו בעצם על החוקה עצמה, מה כל נושא, כל חוק בעצם בא לתפקד. אז יהיה ממש נושא לגבי זה, תודה רבה אלי. בשמחה. ואני, ממש כיף שאתה איתנו. ביי, תודה. אני מאוד איתכם. זוזי עכשיו, זוזי. לא, אני רוצה את אדריאנה להגיע, אני רוצה אישה. כן, רגע, אז עכשיו אורלי, לפני שאדריאנה נכנסת, ספרי רגע על מה שקרה בכל העם, אני לא הייתי תקופה, איזה שבועיים ככה נהדר בשלוש, ספרי מה קרה עכשיו, מה שקרה עם הבחירות, עם הבחירות, עם הבחירות, והנבחרת, ואיך זה עובד. אוקיי, אז שנה ראשונה היינו תנועה לדמוקרטיה ישירה, בעיקר מה שעשינו בשנה הראשונה זה לבדוק מערכות, לנסות לבנות בעצמנו מערכות, ולעשות שוב סבב בחברי הכנסת ולהגיד להם שבו, יש לנו רעיון נפלא, אולי תיקחו את זה למפלגה שלכם. אף אחד לא ממש הביע התעניינות כלשהי, בטח לא רצון להשתמש בזה. ועל כן אמרנו, אוקיי, אם ככה אנחנו נעשה בעצמנו מפלגה ונכנס עם הרעיון הזה בעצמנו לכנסת. ופנו, חתרנו לכיוון הזה, שנתיים אחרי זה פנו אלינו כל מיני מפלגות, הציעו לנו מפלגת מדף של לעזור לנו לעשות את זה, מה שחסך לנו עוד
בעצם הכל הוקף בעצם, כל הדברים נתנו לנו בהתנדבות ובהרבה אהבה. זה קהילה שפשוט גדלה וגדלה וגדלה כל הזמן, וזה מדהים לראות איך הקבוצות כאילו בעצם נרתמות לכל דבר שקורה. זה בעצם קהילה שנרתמת, אבל עכשיו היה לנו בחירות, ויש לנו בחירות, ויש לנו סבב שני של בחירות. אז על זה בעצם... אבל רגע, בוא נגיד מה זה, מה זה, מה זה פריימריז? כי אנחנו לא מפלגה עם יושב ראש שאמר, אוקיי, אני רוצה שריון פה ופה ופה, אלא הפריימריז עצמם... רגע, אנחנו רצים מהר מדי, מה אתה אומר? אני שואל אותך שאלה, למה את לא עונה? תן לי לענות, תן לי, אתה לא עונה, לא נתת לי לסיים עוד את התחשיבה הקודמת, אתה רץ קדימה, שנייה. אז הגענו לזה שנתנו לנו מפלגת מדף, היינו צריכים לפתוח חשבון בנק, זה גם סיפור לכשעצמו, כאזרח שרץ לכנסת ורוצה לפתוח חשבון בנק ואין לו כספים מוקדמים, לוקח בסביבות זה שנה לקח לנו אפילו קצת יותר, לפתוח את החשבון בנק, וללא חשבון בנק למעשה לא יכולתי לפתוח התפקדות למפלגה שכבר הייתה לי. מה שקרה לאחרונה, ממש בחצי שנה האחרונה שהצלחנו לעשות את כל החיבור הזה, שלום. שלום מנחום, ברוך הבא. איזה יופי ונמצאים. תשמעו, האולפן מתחיל להתמלא פה, וכאילו גם החבר'ה מהנבחרת וגם המפלגה מוזמנים. אפשר לפרסם, כאילו החברים שעוקבים, אתם יכולים להפיץ בוואטסאפ עם את הכתובת, מי שרוצה להגיע. מתחיל להיות לו קהילה, נפתח פה חמל באמת, עבודה מאחורה. כן. לא אנחנו, תשאל פה רגע, אנחנו נקרא לך, בסדר? מה נעשה, ככה זה קורה. מה, זה כאילו ברדק. הכל בסדר. בברדק. תגירו את כולם. איפה הייתי? בחשבון בנק, אוקיי, אז פתחנו חשבון בנק, התחילו להתפקד אנשים, ואז דרך המתפקדים אני בעצם רוצה שהאזרחים יבואו וירוץ לכנסת. אז חלק מהמייסדים, ברגע שהודיעו על בחירות בזק, אנחנו תכננו לעשות הכל לקראת נובמבר, למעשה. אבל ברגע שהכריזו על בחירות בזק, מעט המתפקדים שכן היו לנו, הצענו לכולם לבוא ולהיכנס לרשימה. אני אסביר גם, אני חוזר על זה שוב ושוב ושוב. חבר כנסת זה מקצוע. זה לא מקצוע לעשות שואו, זה מקצוע של מחוקק שצריך לדעת להבין בחוק, להבין במה עושים, לדעת להניע את זה, לדעת להציג את זה, לדעת לדבר על הדברים שבעצם המפלגה שלך אותו. עכשיו, חברי כנסת אצלנו בעצם, אנחנו עוברים, התהליכים האלה שאנחנו עוברים של הדיונים, ושל הדיונים על החוקה, ושל ההצגות, ושל המכשירים בעצם את ה... יכולת של חבר כנסת להיות חבר כנסת, את העומק, משרישים את העומק באנשים. זה לא גימיק, פוליטיקה זה לא שיווק של גימיק, בוא נרוץ בו. היא הפכה לגימיק, היא הפכה לשיווק, אבל פוליטיקה זה סך הכל דיון על עמדות, דיון על, על רעיונות ש, שלא לא נידון. וגם המפגשים הבאים, כאילו התוכנית הזאת שקיבלתי פה, זה בעצם לדון על רעיונות, שלדון בהם על העומק ולהסביר אותם לציבור בצורה מסודרת. כן, אבל אז, אחד העקרונות זה היה להבין שגם אזרחים יכולים להיכנס לפוליטיקה, לגמרי, הם לא צריכים לגמרי. להיות פוליטיקאים משופשפים בשביל להתעסק בדברים האלה. נכון. יכולים לקחת אחריות מעצם מאותם אזרחים, זאת זכותם, כאזרחים, לעשות את זה. זה היה חלק מזה, בגלל זה פנינו, הוצאנו קול קורא, כל אזרח שרוצה. כל המתפקדים. כן. והיו כמה מתפקדים? זה 30, 30 איש בעצם. נשמעו 30 איש בערך. רצו בסוף 20 רצו 27, 4? לא יודע. לא זוכר, 25 בערך, מתוכם... היו חלק שבגלל שההצבעות והזה, אז הם אמרו טוב, אנחנו נתעסק עם ההצבעות, אז אנחנו משחררים את הרשימה, לא זוכרת כמה יש בסוף. מה שמדהים היה בזה, כאילו שרוב האנשים, רוב המקימים, המייסדים, שהם עשו עבודה לאורך כל התקופה, פשוט ויתרו על המקום, לא רצו בכלל מקום, כאילו הם מקדמים רעיון. כי בדמוקרטיה ישירה זה לא משנה כל כך מי הנציג, הוא צריך להיות בן אדם רהוט. הוא לא צריך להביא אג'נדות משל עצמו למעשה, כי אנחנו מסתמכים על מה שהמתפקדים ירצו לאורך כל הזמן שאנחנו שוהים בתוך הכנסת לעלות ולהציע. זה פחות עניין של אני באה לקדם את עצמי כי אני טה-טה-טה-טה-טה, למדתי, עשיתי, הייתי בחול, הייתי דיבר, הייתי מנכ"ל של, אלא אני אזרח שבא לייצג את יתר האזרחים שאיתי בתוך המפלגה הזו. יש לנו מישהו מהמגזר הבדואי, חסן אבו עליון מהמגזר הבדואי, יש שם את שי דנון שהוא ממאבק ההפלרה, יש מי עוד נכנס, נחום כהן שתכף יצטרף לפה, נחום כהן וגם אדריאנה הראל שפה, אנחנו נרוץ ביחד, אנחנו רוצים בתור קבוצה, המטרה שלנו זה לגדול, להתפתח, ואנחנו הצוות והצוותיות הזאת שנהייתה פה, קודם כל זה הרבה יותר מרגש אותי מאשר השחייה, קודם זכינו בבחירות. זכינו בבחירות בזה שכאילו אני רואה את העשייה הזאת שנהייתה חוגי בית שנעשים לבד. אני חושב שזה שהצלחנו לעשות את מה שעשינו בלי כסף, בהתנדבות, ולהחזיק מתנדבים ולא לקרוס, כי אני מכירה כל מיני
שניסו לעשות כל מיני דברים והם קרסו בגלל הקטע של הכסף. ואנחנו הצלחנו, בזכות זה שיש פה מנגנון שמאפשר את חלופה של אנשים וכל אחד בא ושם את הקטנה שלו, אז בגלל זה, זה היה הבסיס היציב שהדבר הזה שרד. אני אספר בעצם על המנגנון הזה. אנחנו כבר כמעט 4 שנים, אתה כל הזמן אומר 3. אנחנו כבר כמעט 4, במרץ אנחנו נהיה 4. אני אסדר את העניינים. זה חודש הבא. אני אסדר את העניינים, במרץ, אנחנו 4 שנים, אז מסיבה. צריך מסיבה. אבל לפני מסיבה. אני פה ממרץ 2015. אני צריך להגיד פה, אנחנו מחזיקים מעמד בגלל שהצוות הראשון שקם במפלגה זה צוות שנקרא צוות מתודולוגיות, שהוא דן בתהליכים של איך גוף מדבר, מייצר שיח בקבוצה קטנה, בינונית, גדולה, עד רמה של מיליונים. כלומר, ממש חשבנו על החשיבה המעגלית של איך בעצם אנחנו מאפשרים שכולם יהיו ביחד וימשיכו עגלה, ולא שזה יהיה איזה מנהיג כזה או אחר. וזה בעצם נשען על הרבה מאוד אנשים, ותודה רבה גם לכל האנשים בצוותים האלה, כאילו, וואו, יש אנשים... כל מי שבא ותראה משהו קטן, משהו גדול, כל מי שעשה קידם. אדריאנה, בואי בינתיים. אני רוצה לדבר עד שאדריאנה מגיעה קצת על תרבות השיח, כי אני רואה, אני לא רואה טלוויזיה, אני לא צרכנית של טלוויזיה, אבל לפעמים אני עוברת ואני רואה מסכים של אנשים אחרים צופים בטלוויזיה, ואני חושבת שמתודולוגיית מעגל זה משהו שצריך להיכנס לכל תוכניות הטלוויזיה, כי זה פשוט לא יאומן שהם יושבים שם ו-50 אנשים לפעמים יושבים באולפן וכולם מדברים, מספיק ש3 מדברים ואף אחד לא שומע אף אחד. שזה הבסיס של ההצלחה שלנו, זה הקשב הזה שנוצר במתודולוגיה של השיח של המעגל שבנינו. מדהים. רגע, דרך אגב, מה את מבקשת מהצופים שלנו עכשיו? מה אני מבקשת? ששתפו, שהתפקדו. ברור שהתפקדו, אין לו שאלה. אז תבקשי, אני לא אוהב לבקש. יש לנו אתר, מה אני לא אוהב לבקש? אתה צריך להתחיל להתרגל, אנחנו בלי מתפקדים, אין מפלגה. זו מפלגה שבנויה על מתפקדים. זו מפלגה שתתקדם רק בזכות מתפקדים. והיא מתופעלת באמצעות מתפקדים. וגם לא חייבים להתפקד בקטע של אם יש לך רעיון טוב להציע למפלגה הזאת לקדם, אתה יכול להיכנס למערכת שלנו, את יכולה להיכנס למערכת שלנו. מה עושים עם השפה? אני אומר... אני לא רוצה להיות... נעבור לאנגלית. חד גברי. ולהציע לנו את ההצעה, יש מודול פתוח שנקרא דיונים ציבוריים, שם כל אחד יכול להיכנס ו... שלום. ולהציע הצעה, יתר האנשים, יתר האזרחים יכולים להצביע לייק או דיסלייק, לקדם את הרעיון או לא, אבל בשביל לקדם את זה ולהשפיע שהמפלגה באמת תקדם את זה, צריך כן להתפקד, ואז יש עוד שלבים שאנחנו נרחיב על זה בהמשך, בטח גם נראה את המערכת. רגע, מה שאני רוצה לסכם, כמה שזה נראה לכם כאילו מוזר להתפקד או לא להתפקד, זה המפלגה שלכם, והיא שלכם רק אם אתם מצטרפים. ברגע שאתם מצטרפים, אתם חלק מהעניין, אתם חלק מההצבעות ביום יום ולא פעם בארבע שנים, אתם יכולים להציע, להצביע, להשפיע, לקדם את הרעיונות שלכם. אז זה לא שולי פה אצלנו, זה לא מפלגת הליכוד, לא עבודה. מי שמתפקד יש לו כוח אמיתי. אדריאנה, ברוכה הבאה, שלום, שלום, שלום. שלום. תגידי שלום לכולם, המצלמה היא שם. שלום לכולם. תציגי את עצמך, שכולם מכירו אותך או שאני אציג אותך? בוא תתחיל, אני לא יודעת, נמשיך משם. אדריאנה איתנו בערך 2-3 שנים בערך, נכון? ואדריאנה עברה בצוות קליטה וצוות כספים ובצוות כל מיני צוותים. והיא עושה מלא מלא דברים. בואי, תספרי קצת על עצמך. טוב, אז זהו, אני עושה הרבה דברים, אבל הרבה דברים קטנים, הם בעצם עושים את העיקר. אבל בכל זאת, אני חושבת שבאמת מה שחשוב זה לעשות את מה שאפשר, כי כמו שכבר אמרו בעבר, אנחנו כולנו מתנדבים וכולנו מאמינים בדרך, וזה לא סתם נקרא כל העם, שזה נשמע קצת אולי עושה לאנשים קצת אסוציאציות לפעמים פחות מלבבות, אבל בתכלס זה כל העם. זה באמת, כל הכוונה היא באמת להחזיר את הכל אל העם. וזה מה שאנחנו מאמינים ואנחנו רוצים לעשות. אני כרגע גרה בבית עם בן שלי שהוא נכה, ואבא שלי שהוא מבוגר מאוד ונזקק להרבה עזרה. בוא נאמר, אני לא צריכה את שני אלה בשביל לדעת שיש לנו הרבה אתגרים לחיות במדינה הזאת, והקשר בין מה שאנחנו רוצים וצריכים ביום יום לבין מה שקבלת ההחלטות של הממשל בשבילנו הוא מקרי בהחלט.
ואני חושבת שזה בעצם המטרה שלנו פה. אנחנו רוצים להחזיר לעצמנו את ה... זה לא שליטה מלאה בחיים, אבל בוא נאמר, יש לנו צרכים, שיש לנו איזושהי השפעה על, על מה שמחליטים בנוגע לזה, שאם פתאום יש איזושהי שאלה על קצבאות, אולי, אולי במקרה יוחלט קצבאות ולא צוללות, או מטוס, או כל מיני דברים כאלה, העם מחליט. וגם אם לא תמיד יקבלו דווקא את ההחלטה שהיא הדעה שלי, יש הרבה יותר סיכויים שההחלטות יהיו הרבה יותר קרובות לצרכים שלי מאשר ממה שקורה עכשיו. ואני חושבת שזה עיקר הסיבה שהתחברתי פה לחבר'ה, ועיקר הסיבה שעם כל הקשיים שיש לי הרבה פעמים לעשות ולפעול כמו שאני הרבה פעמים מתכוונת ליותר ממה שיוצא, בכל זאת מחזיקה את עצמי לעשות את מה שאפשר, כי אני חושבת שזה באמת חשוב לנו בסופו של דבר לנצח בדרך הזאת. וכל אחד מאיתנו נותן את כל מה שהוא יכול, כדי שביחד נביא לזה שהחיים שלנו השתנו לטובה. את חושבת שיש לנו סיכוי לעשות פה משהו בבחירות האלה? אני חושבת שצריך להתחיל... כי את כזה ככה, היית די סקפטית דווקא בנושא הזה. תשמע, אני חושבת שצריך להתחיל מתישהו. הכי מפורסם זה להגיד שרומא לא נבנתה ביום אחד או משהו כזה, והדרך לסין מתחילה, אני לא יודעת מה יש, יש כל מיני, כל מיני דברים. זאת אומרת, צריך להתחיל ממתישהו, צריך להתחיל ממשהו. בטורקיה זה עובד יותר טוב. ואנחנו פה עכשיו, יכולים להחליט, אוקיי, אין מה לעשות, זה לא יהיה עכשיו, חבל על הזמן שלנו, במילא הם הגדולים ינצחו, וכל הדברים האלה שתמיד אומרים כדי להגיד, אוקיי, אין לנו מה לעשות, נחזור הביתה ונקטר. אפשר להגיד, אוקיי, יכול להיות שלא נשנה את המציאות עכשיו ברגע זה, כן. אבל כדי לשנות אותה צריך להתחיל ממשהו. אז כמו שאמרתי, אנחנו עושים את מה שאנחנו יכולים, כל אחד מאיתנו, ובאמת, אתם שניכם, ואתם יודעים את זה, ואני כן אגיד את זה ככה מול כולם, אתם באמת שניכם ועמוס, היקר, פשוט בשבילי, זהו, כאילו, אתם... אנחנו עם כל הכבוד לכולם, בסלע, אנחנו, עם כל הכבוד לכולם, ויש לנו עוד חבר'ה נהדרים, מדהימים, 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 שבאמת מתפעלים פה מערכת ראויה להערצה, אבל אתם באמת עושים המון. איזה הצעה היית רוצה שהכי תתקדם פה בזה? מה ההצעה שהיית רוצה שהכי תתקדם במצע שלנו? מה זה קשה השאלה הזאת? בואי שואלת אחר, אני רוצה הצעה אחר. מה הכי חשוב? כל המדינה היה. רגע, אני שואל אותה. מה שהכי חשוב זה... רגע, אורלי, אני אקרא לך אחרי זה עוד פעם, אבל תקראי לנחום שיקרס. אני הולכת. לא, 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 אל תלכי, תחזרי, תחזרי אחרי זה. לנחום. מה היית רוצה ש... אני חושבת שמה שהכי חשוב לנו זה לקדם את הבחירה הישירה, את הדמוקרטיה הישירה. כלומר, הדמוקרטיה הישירה, אבל בוא, דמוקרטיה ישירה... רגע, אני אסדר. דמוקרטיה ישירה ברמה המפלגתית, אנחנו מתעסקים, עובדים בדמוקרטיה ישירה, ומשמעותה שבעצם חברי המפלגה יקבעו את המצע של המפלגה. במסגרת של המצע של המפלגה שעכשיו אנחנו מקדמים, כי אני פותח תוכנית לכתוב מצע. דמוקרטיה ישירה ברמה הארצית זה חוק משאל עם. אני מדברת על משהו אחר, אני מדברת על לקדם את הדמוקרטיה הישירה כמו שאנחנו רואים שיש בשוויץ למשל. זאת אומרת, כמובן שהם בנויים על מודלים מאוד ישנים, זה לא מודלים חדשים מאוד. אנחנו עכשיו שלהם. שוויץ 150 שנה כבר זה נמצא אצלהם, אבל הבסיס שלהם הוא מאוד ישן. נכון. אנחנו כבר בונים את זה לתוך העידן החדש, אז מן הסתם אנחנו נבנה את זה אחרת. אבל ברמה הרעיונית, ברמה הרעיונית... בוא אנחנו בוא תצטרף, כי זה בדיוק על שוויץ, זה גם מעניין לך. שבמוניציפלי עיריות מקבלות החלטות לפי התושבים. זה טוב לכולנו. ועיריות מקבלות החלטות יחד עם התושבים. וזאת אומרת, באמת, אני חושבת שמעבר לזה שיוצרים חוקה וכל הדברים המאוד מאוד חשובים שלנו, אתה יודע, באמת ברמה, במקרו, אני אדבר באמת על המיקרו שלנו, על היום-יום, וזה, אני חושבת מה שצריך לקדם. כי ברגע שאנחנו מקדמים את זה,
אז אנחנו מקדמים את מה שחשוב לנו, ואז אין מצב ש... אין מצב שנותנים לאנשים לבחור, והם יבחרו דברים נגד עצמם. זאת אומרת, זה ברור, אתה רואה מה שקורה בספרד, אתה רואה מה שקורה בכל מיני מקומות אחרים בעולם. רק נבהיר, כאילו, ברמה, כאילו, אנחנו מצטרפים בדיוק בנקודה טובה. כשהתחלנו לעבוד על דמוקרטיה ישירה, אז היה איזה מודל גרמני, מודל גרמני שזה המפלגה הפיראטית שרצה, הבאנו איזה מערכת מאוד עקומה שנקראה ליקוויד פידבק בזמנו, זה היה לפני משהו כמו 6 שנים, 7 שנים, והמפלגה לא צלחה, היא נפלה שם בגרמניה, והתחלנו לפתח את הרעיונות פה בארץ, חשבנו שאנחנו לבד בעולם, פיתחנו פה את המודלים, את המתודולוגיות, התהליכים, פיתחנו טכנולוגיה, יש כמה סטארט-אפים שיצאו מהמפלגה, ולאט לאט פתאום גילינו את בספרד את פודמוס, שזה מפלגה שצמחה מתנועת המחאה. פודמוס. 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 נו, אני ישראלי, עזבי אותך. פודמוס זה ישראלי. אז היה את פודמוס שלקחו 21% בבחירות הארציות, הם לא נכנסו לקואליציה, אבל הם לקחו את מדריד, ברצלונה, מפלגות של דמוקרטיה ישירה זכו בבחירות בעיריות. אנחנו עובדים על המערכת הספרדית כרגע, כי התחברנו אליה, ולמקומות, ליישובים עירוניים ולכל מיני פרויקטים שלנו פנימיים, יש לנו עוד מערכות שאנחנו עובדים איתן, כמו הדליפ שפותחה יחד עם טל ירון, שנמצא איתנו בקבוצות. אחד מהמייסדים של המפלגה. ונחום, שלום נחום, שלום, חבר יקר שכבר איתנו ב8-9 חודשים האחרונים. שנה האחרונה הוא הצטרף דרך הפרויקט של החוקה. נכון. סליחה, כבר לפני זה נפגשנו בנושא של... נכון, בהפגנות. יותר משנתיים וחצי בהפגנות פתח תקווה, ואני מ-2011 בהפגנות בכלל, פעיל חברתי, התחלנו ברוטשילד. ואתה, אבל לפני זה בוא תספר את ההיסטוריה שלך, אתה היית... אני חייתי 35 שנה באירופה, 10 שנים הייתי פעיל בפוליטיקה הצרפתית, מאז שז'ק שיראק היה ראש ממשלה תחת הקואליציה של מיטראן, ועד שהבאנו אותו לנשיאות, ואיך אומרים, אני חייתי בקלעים של הפוליטיקה, שם רואים את הפוליטיקה האמיתית, ואיך שהיא מתנהלת, איך אומרים, זה המטבח של הפוליטיקה לפני שזה יוצא לאור לצד השני. למדתי, איך אומרים, לנהל את זה משני כיוונים, והיום אני חושב שהניסיון הזה נותן לי את הביטחון לעבוד עם פוליטיקה, עם מפלגה, לנסות להבין דברים, ואני מתעסק במפלגה, אני נמצא גם בצוות מטה וגם בצוות תאום וגם בצוות אסטרטגיה וגם בצוות תקשורת. וואי, כמה צוותים יש לנו. ויש לנו מלא, ויש עוד צוותים שאני לא משתתף בהם, ואני משתתף באזרחים כותבים חוקה באוניברסיטת תל אביב. אנחנו מנסים לקדם חוקה במקביל, שאני חושב שזה אחד הדברים הכי חשובים במדינה שאין לנו חוקה, יש לנו חוקים. רגע, על חוקה דיברנו כבר. אוקיי. אלי היה פה לפניך, אתה לא היית פה, אתה אלי. ראיתי, פגשתי אותו ביציאה. כן, כאילו כולם באים בתחלופה, כאילו גם מיכל פתאום אני יודע שהיא באה. בוודאי. אני לא רוצה לדבר איתך על החוקה דווקא. בסדר גמור. בצרפת יצאו פה לא מזמן האפודים הצהובים, גם אנחנו יצאנו אפודים צהובים. נכון מאוד. בצרפת יצאו האפודים הצהובים, ויש, אתה מצרפת. אני רוצה לשמוע כאילו את המחשבות של הצרפתים, ומה קורה בעצם בהלך רוח האירופי, ואיך הוא דומה לנו. מה הצרפתים בעצם, ספר על צרפת ומה קורה שלו. עכשיו, ברגע זה יש כמה דברים שמתפתחים בצרפת, בעת ובעונה אחת. בגדול, האפודים הצהובים כבר חודשיים ברחובות, פעם בשבוע, וחוץ מזה יש עמדות מפתח, קוראים זה עמדות הצמתים. בכל הצמתים יש עמדות של הסברה. אנשים פשוט יושבים 24 שעות ביממה ועוצרים מיתים מכוניות בשביל להסביר להם מה המטרה שלהם, למה הם בצמתים, למה הם יושבים 24 שעות ומתחלפים, מה המטרה שלהם? המטרה שלהם זה לבוא למשאל עם, ומשאל עם, זאת אומרת, זה מה שאנחנו הצלחנו לבנות, והם עדיין מחפשים את הדרך. לא, לא, אנחנו, זה לא... כן. אנחנו בנינו חוק יסוד משאל עם שכתבנו אותו? לא, בסדר. תן לי לסיים ותבין על מה אני מדבר. כן. אוקיי? הם מחפשים את הדרך של הדמוקרטיה הישירה. אז עכשיו הם מדברים על זה כמשאל עם. הם רוצים שהעם ייקח חלק מכל החוקים והחוקה
ושינויים שיהיו בעתיד, אוקיי? זו המטרה שלה, זה הבסיס שלנו היום במפלגה, אוקיי? אנחנו עובדים בצורה הזו שאנחנו רוצים לשתף את כל המפלגה, שאנשים שהם בתוך המפלגה יחליטו מהם החוקים, שאם יום אחד נלך לכנסת, ואני בטוח שאנחנו נגיע לשם, ושאנחנו בתור חברי כנסת לא נחליט בשביל העם מה טוב להם, שהם יחליטו ויגידו לנו מה להצביע בשבילה. וזה אחד השינויים הכי חשובים שהפעם לא היה בארץ. אנשים, אנחנו בוחרים באנשים, אחרי 4 שנים הם לא מכירים אותנו, הם באים אך ורק בבחירות הבאות ומתחילים להתחנף אליהם. אתה יודע מה אני זוכר מהבחירות הקודמות? כן. בבחירות הקודמות אני הצבעתי, אתם יודעים למי הצבעתי? לכחלון. אוקיי, גם אני. אני הצבעתי לכחלון כי הוא אמר שהוא לא יאפשר את המונופול של הגז. נכון. אני יכול להגיד שזה שבועיים אחרי הבחירות, כאילו פתאום הוא חזר בו, ואנחנו חיכינו לו ב6:30, ירון בינון איפשהו סחב אותי ב6:00 לחכות לו בבית, בבוקר, כאילו בעצבים. אז זה אחד מהדברים שאמרו לי, זהו, נגמר הסיפור, כאילו לא יכול להיות שאתה פשוט, הם עושים מה שמבקשים מהם, מה שדורשים מהם. סך הכל יש הרבה מאוד אינטרסים שעובדים עליהם, החברי הכנסת. אתה בבחירות האחרונות עוד האמנת. מה? כן. בבחירות האחרונות עוד האמנת. אני אגיד מה, היה לי פעם איזו הרצאה שאמרתי איך גונבים את המדינה. כמה אנשים צריך בשביל לגנוב את המדינה, אתם יודעים כמה? כמה? 7-8 אנשים צריך בשביל לגנוב את המדינה. זה 4 או 3 ראשי מפלגות בקואליציה, תביא עוד איזה 1-2 מהאופוזיציה, ואם תביא את היועץ המשפטי, מבקר המדינה ופרקליט המדינה והמפכ"ל, 4 שומרי הסף האלה, המדינה שלך. נכון. זה מה שצריך בשביל לגנוב את המדינה. לגנוב את המדינה זה אומר לעשות מה שרוצים בה. עכשיו, כאילו, עזבו אם זה נשמע קונספירטיבי, זה לא קונספירטיבי, זה באמת ברמה של... אם זה יכול לקרות, כאילו זה יכול להתאפשר ותראו דרך החוקה, אז זה יקרה. עכשיו, אצל הצרפתים אני ראיתי ממש מגילה של דברים שהם כתבו. חלק מהדברים אמרנו, היה קשר לגבי החוקה שהם רצו גם לבוא ולהתחבר אליהם. המטרה שלהם, הם מחפשים את הדרך איך להגיע לקונסנסוס הזה, שהאזרחים יוכלו להשפיע מבחוץ, אוקיי? כי כל האזרחים לא יכולים להיכנס לפרלמנט, ואין להם את האפשרות הזו. אז בינתיים הם חושבים על דרך אחת, בגלל שהם בוחרים את החברי כנסת ישירות, לעשות, איך אומרים, משאל עם דרך כל חבר כנסת. כל חבר כנסת באזור שלו, הוא התחבר למשאל עם של אנשים של המפלגה שלו. זה בינתיים מה שהם הצליחו לעשות. כי הם לא חיברו את המפלגה כמו שאנחנו עשינו, שכל חברי המפלגה יכולים להצביע. אני לא יודע, בינתיים אין אצלהם את הדרך הזו של התוכנה כמו שאנחנו אימצנו אותה, ואצלנו כל מי שמתפקד, הוא מקבל את התוכנה, והוא מחליט אם החוק הזה שאנחנו מציעים לו, הוא טוב לו או לא טוב לו. וזו הדמוקרטיה הכי ישירה והכי דמוקרטית, אוקיי? ואנחנו סופרים את ההצבעות בסוף ומחליטים לפי הרוב איך מצביעים בכנסת, אם בעד או נגד. עכשיו, יש שני דברים, שני פרמטרים חדשים שהחליטו היום, החליטו כבר כמה ימים, שהם הולכים לבחירות על אירופה, ורוב העם, או לפחות כל האפודים הצהובים, רוצים פשוט לעשות סנקציה מוחלטת, להצביע נגד אירופה. והיום זה הכניס את ממשלת צרפת וממשלת איטליה לסכסוך ישיר, ששני המדינות קראו לשגרירים שלהם לחזור למדינה בצורה סופית. זאת אומרת, צרפת אין לה יותר שגריר באיטליה, ואיטליה אין לה יותר שגריר בצרפת. וזה הביא את שני המדינות לאימות ישיר, ושניהם באירופה, ושניהם הולכים לבחירות עכשיו. עכשיו מדברים מאחרי הקלעים שספרד הולכת להצטרף לחגיגה הזו, כי הם נגד ההתנהלות של הפוליטיקה הצרפתית הפנימית, ויש סיכוי ששני מדינות או 3 מדינות ייצאו מאירופה, כמו שאנגליה לא רוצה להמשיך להשתתף בסיפור של הכספים, כי הם הבינו שאי אפשר להמשיך ולממן את אירופה
ושלא יצא לאזרחים מזה כלום. אז היום אם חשבנו שהאפודים הצהובים יפסיקו את ההתנהלות שלהם ברחובות ואת ההפגנות שלהם, אני חושב שהיום יותר מתמיד יש סיכוי גדול שיצאו הרבה יותר מפגינים לרחובות. ראינו שפתאום נשיא צרפת מקרון המציא פטנט, הוא הביא את הרויאליסטים, שזה הבעלי, קוראים להם אדם הכחול, שהם ימציאו פטנטים להכפיש את האפודים הצהובים, בשביל להגיד להם, מה אתם אומרים שלא נותנים לכם זכות ללמוד? בסדר, לכו לעבוד יותר ותשלמו את הכסף ותיכנסו לאוניברסיטה ולכל הבתי ספר שאתם רוצים. אתם חושבים שאין לכם מספיק תנאים סוציאליים? במקום לעבוד חצי משרה, תעבדו משרה שלמה. אבל מצד שני, הם לא מסבירים לעם שאין מספיק מקומות עבודה בשביל לעבוד משרה מלאה, או שהפנסיונרים שהם חייבים לצאת לעבוד בשביל להשלים את ההכנסה שלהם, הם לא יכולים, אסור להם לעבוד יותר מ-20 שעות בשבוע. כי אם לא, אז הם משלמים, הם מגדילים להם את המיסים, ואז זה יוצא להם שכאילו שהם עבדו בחינם. אז מצד אחד. ומצד שני, ראינו את הסנדיקליסטים. הסנדיקליסטים זה כל חברות ההסתדרות שיצאו להפגין ברחוב. הם רצו להפגין לבד, ובסוף כל האפודים הצהובים הצטרפו למצעד הזה, וירו, ירו בסנדיקליסטים, באנשי ההסתדרות שהפגינו ברחובות, היו יותר מ-300,000 אנשים בפריז, ירו עליהם כמו שירו על האפודים הצהובים. אז היום המצב בצרפת, אני חושב שלנשיא צרפת, לצערי, כי באיזשהו שלב אני חייתי במדינה הזו הרבה זמן, יש לי ילדה שחיה שם, יש לי נכדים שחיים שם, אני חושב שהולכת להיות מהפכה, והממשלה תצטרך לשים את המפתחות על השולחן וללכת, והם ילכו לבחירות חדשות. זה מה שאני חושב. עכשיו אני מקווה שזה יסתדר אחרת. רגע, כמה דברים. קודם כל אני משתף מסך איתכם, מי שסופה בנו בבית, תסתכלו, אני העליתי כמה דברים שעליהם אני רוצה לדבר במפגשים בשידורים הבאים, כי אני רוצה לדבר תכלס על האישו, כמו שאמרתי. יש לנו עוד חברי הנבחרת, אבל אנחנו רוצים לדבר, אני רוצה לדבר על מצע. אני אציין, לקחתי על עצמי את התפקיד של להוביל את כתיבת מצע במפלגה. יש לנו כמה וכמה מכל עם שנמצאים בפרויקט הזה שאנחנו מריצים, שנקרא אזרחים כותבים חוקה, ואנחנו נדבר על זה מפגש שלם, אפילו 3 שעות נדבר רק על החוקה, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב, ורוב הציבור לא יודע מה זה חוקה בכלל. דבר שני, אני רוצה לדבר על נושא של אנרגיה, גז ומה שביניהם. נושא האנרגיה והגז, כמו שמכירים אותי, אני הרבה שנים בגז, מאוד מעצבן אותי מה שקורה בגז ובתחום האנרגיה בכלל. אני חושב שאנרגיה זה הבסיס לכלכלה, כי זה השלב הראשון מה שמניע את הכלכלה. אנחנו משלמים על אנרגיה משהו כמו 100-120 מיליארד שקל בשנה, אף אחד לא סופר את זה בכלל, אף אחד לא מדבר על זה בכלל, ואנחנו צריכים לראות את זה לסדר היום הציבורי, כי יש הרבה מאוד פתרונות שיכולים להוזיל את העלות הזאת ולהפוך את המקום פה בארץ להרבה יותר ירוק. זה קורה בכל העולם, ואני אזמין פה חבורה של מומחים שסוף סוף תפתור את האישו הזה של כן אסדות, לא אסדות, 120 קילומטר לא צריך אותם בכלל, או בואו נעבור לאנרגיה מתחדשת. אז הדיון הזה, כמו שאתם רוצים, אני אשמח שמי שיהיה פה יצביע למשאל. הדבר הבא שאני ארצה לדבר עליו בתוכניות הבאות זה הנושא של החקלאות בארץ. החקלאות בארץ שנמצאת היום, וגם חקלאות פוטנציאלית שיכולה להיות. אנחנו רוצים להביא הרבה מאוד סיפורים מהחקלאות החדשה שמתקיימת בעולם במקומות שונים, וגם פה בארץ, אבל אין השקעה בחקלאות. הורגים את החקלאות בארץ, והשאלה אם אנחנו רוצים להעלות מצע חקלאי, ואני אביא לפה את גל, אני אבקש מגל שיטרית שתצטרף, ברק אומגה, אם אני אבקש ממנו גם שכן שיגיע, ואצטרף חברים שהיו איתי במשרד החקלאות של גור רותם, שיצטרפו לדיון בנוגע החקלאות ומה הפתרונות של החקלאות העתידית. אני אשמח להעלות את זה גם כן. אני אשמח לדבר על מה קורה בעולם מבחינת אבל כרגע אני מדבר. יש לנו מה ללמוד מהעולם. הם מדברו, אני מבטיח לך שיש לנו קבוצה מדהימה של חקלאים. יביא לך כוס מים. שחבל על הזמן. הדברים הבאים שאני רוצה מאוד לדבר עליהם, דת ומדינה. שבוע הבא ביום שלישי יש לנו שידור ישיר מתוך מסגרת החוקה על דת ומדינה. הפרדת דת ומדינה. אני אמרתי, בואו נעשה אמנה בין דת ומדינה, ואנחנו נצטרך
לדבר על הנושא, לדבר על הדבר הזה, רגע שנייה. אני אדבר על זה. לא, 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 לא. אני רוצה רגע לגמור את הסקירה של הדברים. אוקיי. אני ארצה לדבר דיון אחד על גברים, נשים ושלום בית. הנושא של גברים גרושים, נשים גרושות, יש לנו הרבה מאוד בעיות ונוצרה איזו מלחמה קולוסלית בין גברים ונשים. אני רוצה להיכנס ולהזמין שני גברים, שתי נשים, שנדון על הבעיות של גברים, בעיות של נשים ופתרונות אפשריים בנושא הזה. אני אוסיף עוד אפשרות שזה רווחת ילדים. נושא רווחת הילדים זה נושא מאוד מאוד רגיש שאני ארצה גם עליו לדבר. רווחת ילדים ובעצם מה קורה עם ילדים ועם ילדים קשי יכולת שמוציאים אותם מהבית, מה קורה במשפחות שלהם. אני מצביע על זה פה כמו שאתם רואים ואתם תיכנסו להצביע. כמובן יש כבר שיחות על לגליזציה, היום אבי בבית, אופות חבר ביקש שנדבר על לגליזציה. נדבר על נושאים שונים בעצם שלפי מה שאתם תצביעו. כל נושא כזה בהמשך. כמו יוקר המחיה למשל. יוקר המחיה. הנושאים האלה בעצם יעלו ואנחנו נרצה לדבר תכלס על הבעיות ועל הפתרונות ולהעלות אותם למצע כל העם. כלומר המטרה תהיה בסופו של דבר להכניס רעיונות ולהצביע עליהם במצע של כל העם. כרגע אנחנו מתחילים להניע את הנושאים הראשונים שאיתם נרוץ. אז אתם מוזמנים להוסיף פה באיבנט אזרחים כותבים מצע, להוסיף את ההצעות שלכם, את הרעיונות שלכם ולהיכנס למערכת ולהתחיל להניע. אנחנו נדון בהמשך על המערכת עצמה. היום מה שאנחנו עושים, אנחנו הולכים על בסיסים שכבר הלכו והתפתחו 4 שנים, יש צוות גדול שאני ממש מוריד להם את הכובע, שישבו ועבדו ביחד בצוותים, בחשיבה, בכל מיני דרכים, והביאו אותנו עד לכאן. היום אנחנו כבר מאוד מאוד מתקדמים, העובדה שאנשים מקבלים אותנו בחוג בית, אנשים באים, מציעים לנו לבוא אצלהם לחוג בית, שאני לא חושב שלפני 4 שנים זה קרה, אלא רק הפעילים. לא, לא היה לנו אז, עוד לא עצן. אני, רק שתבין, שנתיים וחצי ראשונות נקראנו תנועה ללא שם עדיין. היינו קבוצה סודית שנקראה תנועה ללא שם עדיין. זה היה קבוצה של טכנולוגים, של מפתחים, של כאלה שבאמת חשבו על איך לייצר את הדרך, והקבוצה הייתה סודית. והחלטנו שלא יהיה לנו שם. השם כל העם נבחר מתוך משהו כמו לפני שנתיים, משהו כמו לפני, על ידי הרי 80 ומשהו איש, אל תתפסו אותי במספרים מדויקים, 80 ומשהו מהחברים של המפלגה הצביעו לפני שנתיים על השם, והחליטו על השם כל העם מתוך 40 שמות שעלו, והיה תהליך מסודר של בחירת שם. דרך אגב, אחרי זה גם קיבלנו הערות שהיה עיתון כזה, עיתון קומוניסטי, שנסגר. אנחנו לא העיתון הקומוניסטי okay. שנסגר, אנחנו תנועה שנקראת כל העם, ואנחנו נרוץ על מפלגת מדף של חבר יקר, חזי אחי שחר, שנקראת מפלגת העם, הציונות החדשה. זה הפלטפורמה שאיתה נרוץ לבחירות הקרובות, כלומר בתור כל העם, בתור רשימת כל העם. ברור. אנחנו עוד משהו שאתה רוצה להוסיף ככה? כן. מה חשוב לנו עכשיו לעשות בשביל... קודם כל, להתחיל להגיד לעצמנו דבר אחד, להאמין במה שיש לנו ולהאמין שאנחנו יכולים להיכנס לכנסת. אפילו אם להיכנס, איך אומרים, עם רגל אחד, עם 3 מנדטים, שזה המינימום שמחויב של להיכנס לכנסת, אז זה כבר טוב, יהיה לנו את הבסיס להתחיל ללמוד איך להתנהל בכנסת ולהתחיל להוכיח שאנחנו יכולים אפילו בכמות כזו קטנה להתחיל את השינוי, ואז מפלגות אחרות יתחילו לראות אותנו כמודל. יכול להיות שגם מפלגות אחרות יצטרפו לחגיגה, אבל העם הוא זה שצריך להחליט לאן המדינה תלך, ואני בוודאי אנחנו לא ניקח אמצעים מהעם בשביל להוביל את המדינה למקומות שלא צריך להוביל אותם, אבל בגדול אנשים צריך להקשיב להם בשביל להבין מה כואב להם, בשביל לתת להם את התרופה הנכונה להתרפות. ואני חושב שזה הדבר הכי חשוב. מדהים. למי שמצטרף אלינו עכשיו, יש לנו אולפן שידורים. החלטנו שאנחנו נצטרך להפיץ את בשורה. תפקידי הוא לכתוב מצע במפלגה, לאסוף את ההצעות של המצע. אתם מוזמנים להצטרף, כי במאחורה יש לכם את המערכת דיונים שלנו. אתם מוזמנים להעלות הצעות למעלה למערכת. יש איבנט
תקראו מה שכתוב באיבנט, תרוצו, תוסיפו הצעות, תצביעו על הצעות קיימות. המטרה היא לעצר דיונים ממש מעמיקים בנושאים השונים, לדון על האישו ולא על האיש, להפסיק עם השיח הצהוב ובואו נדבר תכלס. קודם כל יש חדשות מעולות מהיום מאיטליה. פייב סטארס מובמנט ממש יצאו בחגיגות, זה מופיע בדף שלי, גם פרסמתי את השידור החי כי נתקלתי בו במקרה. כי עקבתי אחרי זה באמת כמה ימים. הם הצליחו להוריד את חברי הפרלמנט שם, היו שם יותר מ-900, עכשיו הם הורידו בשליש. הם הורידו, אבל זה לא ייכנס, זה ייכנס לתוקף בספטמבר. למי שלא מכיר, רגע, נעשה הקדמה, למי שלא מכיר. אבל עדיין זה חוסך להם... כמה מיליארדים תוקף? כמעט חצי מיליארד יורו לאזרחים. יותר מחצי, לשנה. לשנה. אני אספר רגע על פייב סטארס, יש אנשים שלא מכירים רגע. תנועת פייב סטארס באיטליה, סיפרנו לכם הרבה על פודמוס בספרד, תנועת פייב סטארס באיטליה לקחה את הבחירות, 33% והרכיבה את הממשלה באיטליה, זו מפלגה של דמוקרטיה ישירה. המפלגה הזאת ברגע שנכנסה, התחילה לעשות ניקוי אורוות שם, נקטה שם, פתחה את המאפיה. את המאפיה ישבה, התיישבה על 70 משפחות המאפיה הגדולות, איזה בוקר אחד הוציאו אותם החוצה ככה, ישר לניידות. זה היה מהלכים של חקיקה. מהלכים של חקיקה שבעצם נעשו. ברגע שהציבור דורש, ברגע שהציבור מבקש שמשהו יקרה, המפלגה צריכה לייצר את זה. עכשיו, אחד מהדברים שאני אומר שהחוזק של מפלגה של דמוקרטיה ישירה, שאין למי לבוא, למי תבוא. כלומר, החליט הציבור עכשיו, לסגור את המאפיה. כן, זה לא כמו מפכ"ל משטרה אחד שמחליט, ואז יושבים עליו. שמחליט איזה ראש ממשלה או מפכ"ל אחד, והוא עושה מה שהוא רוצה, אפשר ליפול עליו. בואי תמשיך לספר מה שקרה היום, ואני אעזוב אתכם שנייה. אז בגדול סיפרתי מה שקרה היום. זה היה אחד הדברים שממש כולם אמרו, אין סיכוי. כאילו, אין סיכוי לעשות כזה דבר, never, ever, ever. והמתפקדים שם, האלה שמצביעים שם במערכת, דרשו את זה. הם דרשו לקצץ את כל אלה שהם מיותרים למעשה, ולא ממש מועילים במערכת. נכון. אני אשמח אם תספר על זה, כי באמת הצרפתים והאיטלקים, בעיניי, הסכסוך הזה הוא לא של אזרחים, אלא סכסוך שמגיע מלמעלה, כי הצרפתים, מנקודת מבט שלי, תקן אותי אם אני טועה, הם מסתכלים על מה קורה באיטליה, הם רואים שם דמוקרטיה ישירה, הם רואים איך אפשר העם, להשפיע על הממשלה ועל ההחלטות של הממשלה, והם אומרים גם אנחנו רוצים, כי החוקה שלהם כבר לא תופסת, ועל זה אתה יכול לספר למה החוקה שלהם כבר לא תופסת. אז ככה, קודם כל בהתפתחות האחרונה נשיא צרפת מאוד כעס שראש ממשלת איטליה הוא פשוט נפגש עם הנציגים של האפודים הצהובים ונתן להם עצות. אז הם ראו השתתפות ישירה בפוליטיקה האזרחית של צרפת, והם כעסו שמדינה ריבונית כמו איטליה, שיושבת בתוך מערכת אירופאית, מרשה לעצמה להפגין התנגדות למדינה ריבונית אחרת שהיא צרפת, שהיא הייתה בת ברית למעשה, והיא עדיין בת ברית. אני מקווה שבאיזשהו שלב זה הכל יחזור לקדמותו. עכשיו, בגלל שצרפת היום סובלת משלושה דברים, אחד הדברים שיש להם מין אדמיניסטרציה מאוד כבדה עם סנאטורים שלא עושים כלום והם לא יעילים בשום דבר, הם רק פשוט חותמת גומי של המשטר, שהם פשוט מסכימים תמיד לשנות את החוקים כמו שהשלטון רוצה, ולמעשה הם צריכים להיות השומרים של החוקה, והם לא עושים את זה. הם הולכים... אין קשב לאזרחים. לא מקשיבים להם בשום הדבר, לא שואלים אותם שום דבר, עושים מה שבא להם. הם עושים מה שהשלטון מבקש מהם, הם מסכימים בלי לבדוק את זה. פעם היו יושבים ובודקים והיו אומרים לשלטון, אדוני, זה חוק יסוד שאסור לכם לשנות, או אפשר לשנות רק חלק כאן או חלק שם. היום הם, כל מה שמתבקש מהשלטון החדש, אוקיי? הם הולכים ומבצעים.
בלי לבדוק אם זה אפשרי או לא אפשרי. זאת אומרת, הם שוברים את החוקה, את הקונסטיטוציה שיש בצרפת. זה רציתי שתדבר, כי אוקיי, אומרים, הנה, לצרפת יש חוקה, והם באותו מצב כמו שלנו, איך קורה כזה דבר? עכשיו, זה רציתי שתסביר. יש דבר אחד שהרבה אנשים לא יודעים, שב-2006, באמצע 2006, ראש ממשלה תחת הסוציאליסטים, פשוט הלך והחליט שהחוקה שהייתה תחת הסנאטורים ותחת שומרי החוקה, שזה כמו בית המשפט העליון, וזה שומרי הסף של החוקה בצרפת, הם הלכו פשוט והעבירו את כל השמירה על החוקה, הם העבירו את כל השמירה על החוקה לשר המשפטים, שלמעשה זה כמו שנותנים חלב לחתול שישמור עליו. כן. אוקיי? אז הוציאו את זה מהידיים של האזרחים, של שומרים, העבירו את זה לבתי משפט. העבירו את זה, לא, לשר המשפטים עצמו, שהוא יחליט איזה חוקה תהיה טובה ואיזה חוקה לא תהיה טובה. זאת אומרת, שברו את השיטה של החוקה. הם לא שברו את החוקה, שברו את השיטה. זאת אומרת, שינו חוקה בלי משאל עם למעשה. נתנו אפשרות לשנות חוקה בלי משאל עם. אני אגיד את זה כאילו, החוקות בעצם, שימו לב, חוקה זה בעצם הדרך שבה אנחנו מתנהלים, גם החוקות עצמם צריכות להתחדש, מדי פעם צריכים לעבור ולעשות להם רפורמות שמסברות אותם, כי ככל שחוקה זה מערכת הפעלה, מערכת הפעלה ממש כמו מערכת הפעלה של המדינה, וכמו מערכת הפעלה שיודעים לפרוץ אליה הקרים, בגרים וכל מי שנמצא על הרשת, ככה יש כאלה שיודעים לפרוץ לחוקים, לא לפרוץ אותם, אלא לפרוץ אותם, להשתמש בהם לצרכים שלהם. זאת אומרת שאם לא שמים עין, וזה בעיה בעצם של האזרחים, דווקא של אלה שצופים פה, אלה שבבית, אף אחד פה לא מבין באזרחות כלום, אף אחד לא מבין בעצם מה מגיע לו, מה אסור לו, מה מותר לו, לא מכירים את חוקי היסוד הבסיסיים, מרחיקים אותנו מהדברים האלה, מרחיקים אותנו מהמידע הבסיסי של איך אנחנו אמורים להתנהל פה בתור קהילה, בתור קבוצה, איך אנחנו אמורים לחיות, וככל שמרחיקים אותנו, אנחנו בעצם מפסידים בכל הדברים. אנחנו צריכים להתעסק ולהבין בעצם מה קורה. שלום, תראו מי הגיעה, הגיעה הצעירה של הנבחרת, לא הצעירה. אני לא זאת צעירה, אבל הכל הכי הכי הצעירה, הכי צעירה. שלום, מזל טוב. מה העניין, מזל טוב. כן. מה זה הרכה ויפה זה? או וואו. שלום, תגידי שלום, זה המצלמה פה. תכף אנחנו נגיע אליך, תגידו שלום למיכל אסתר קציר. שלום, מיכל אסתר קציר. בקיצור, אני אגיד שכאילו הבחירות עצמם, יש לנו צוות ביקורת שהגדרנו לעצמנו. הבאנו את הכי קשים שיש במפלגה, וככה צריך נראה לי, והצוות ביקורת פסל את אחד מהמייסדים של המפלגה כרגע, את עמוס כהן, כי בלי כוונה היה לו גישה לאיזה קופץ שאמור היה לראות, לא לראות, ועמוס פשוט החליט לפסול את עצמו ואמר, אני מלא מבוגר מדי. עמוס הוא קודם כל טייס קרב חיל האוויר הרבה שנים, והוא אחד מהמייסדים אלה שעשו אחר במפלגה פה. נכון. אני גם אזמין אותו פה לאחד מהדיונים על חוק יסוד משאל עם. עמוס ריכז את הצוות של חוק יסוד משאל עם. אני לא רציתי שהוא יפסול את עצמו, אני שמחתי עליו שהוא בא לעשות איזושהי... אני ממש אשמח שימצא פתרון, אבל כאילו הדמוקרטיה הזאת היא גם בסופו של דבר הורגת. נחום, תודה רבה לך. תודה רבה. רגע, בוא, אני רוצה כאילו שמיכל תתקרב אליי, כאילו, תראה, כאילו... בוודאי. יותר יפה ממך, מה אני אעשה? נו, מה אני יכול להתחלות עם מיכל? לא, מה פתאום, אני לאן. בואי, יש מקום לשנינו. בואי. לא, בסדר, אני פה. שלום, מזל טוב. אם צריכים אותי, אני פה. על מה מזל טוב? לא יודע, הגעת לעשירייה הראשונה שנבחרת כל העם. תודה. ל-11 הראשונים, וזה כאילו קודם כל, זה מזל טוב, כי זה כיף להשתתף בבחירות, אף פעם אני לא השתתפתי בבחירות. את השתתפת פעם בבחירות? לא. היית פעם רשומה במפלגה? לא, גם לא היה לי שום עניין להיות פוליטיקאית או להיות חברה במפלגה. אז למה הגעת לפה? אז למה אני מאמינה בכל העם? אני מאמינה בך, ואני מאמינה באנשים שיצרו את הדרך. חמוד, המשכתי את המשפט גם אחריך, זה לא היה רק בך, אמרתי בכל מי שקשור בדרך. אני מאמינה בשיטה, מאמינה בדרך, מאמינה באנשים, אני מאמינה באנשים שם. אחד אחת, אינטרס נקי, לב נקי. רוצים להרחיב את ה... את התפיסה המחשבתית. רגע, שיהיה ברור לכולם כזה, הכל מאולתר פה היום. כן. קיבלנו את האולפן ואמרנו, יאללה, אנחנו משתלטים על האולפן, עשינו פה... זה נראה מאוד טוב, אני חייבת להגיד. כן. טוב, מי, אני או את? הוויז'ואל. הוויז'ואל. יש, איזה יופי.
כאילו, אין לנו את, איך קוראים למנחה של ביבי? לא, אז יש לו איזה מנחה ששמו באופן שלו. אני מנסה לא לקום את המדע אחרי הפוליטיקה. מה הדבר שהכי נהיה אותך, כאילו, בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות, אנחנו בעצם מכירים כבר הרבה שנים, אבל שנה, שנתיים האחרונות התעסקת בכמה דברים במאבק האסדות, נכון? גם לזה אני נקלעתי, לא הייתה לי כוונה, אבל מצאתי את עצמי שנקלעתי למאבק האסדות, גרתי שם במאהל מחאה חודש בקיץ, כיום אני פחות איתם, אני עדיין עוקבת אחרי קבוצת וואטסאפ, מגיעה כשאני יכולה, אבל פחות מעורבת, ובשנה שנתיים האחרונות, אני במקור שלי באה מתחום התיאטרון, המשחק, המוזיקה, הייתי באחלה נקודה בקריירה שלי, ותמיד מה שהניע אותי היה מתוך אמונה, מתוך רצון ואידיאל של להאיר אנשים בעין ובאלף, ולפני שנתיים דווקא אחרי ערב מאוד מוצלח, שגם הפקתי, שקורא למדרש לילית, הוא היה מעולה, אבל הייתה לי שם איזושהי הערה, הבאתי כמה רקדניות, הייתה אותי, הייתה עוד אחת אסיאטית שעשתה לאיזשהו נושא של אבל, הייתה עוד אחת עשתה רקדנית בוטו, הייתה... בקיצור, מפה לשם הבנתי שעם כל הכבוד והערכה לתכנים המעולים שהיו לנו, אי אפשר באמת לתרום איזשהו שינוי והתפתחות בעולם דרך הבמה, ובעצם עברתי סוג של הסבה, גם כן לא התכוונתי, וכיום אני מנחה סדנאות, ומטפלת, תומכת באנשים ומלווה אותם דרך להעצמה, להתפקחות, להתעוררות, לאחריות אישית ומימוש. אז עכשיו מימוש ברמה המדינית, למה את בכלל באה בפוליטיקה? אני אשאל אותך, קח אותך לדוג, למה פוליטיקה? עזבי אותך, לכי למימוש. זה לא עניין של הפוליטיקה. היית במפגשים של החוקה. כן. היית במאבק של הגז, במפגשים של החוקה הגעת לכמה מפגשים. יש לך דעה בהרבה מאוד נושאים שאת מעלה. יש לי. היית בחוק יסוד משאבי הטבע. מה היית רוצה לשנות פה במדינה? לא הייתי רוצה קודם כל לשנות. אני לא מאמינה בשינוי, כי שינוי אומר שאני בעצם מוצאת שכל מה שהיה לפני לא נכון. אז אני לא אומרת שיש לא נכון, אני אומרת בואו נלמד למה שכן יש ובואו נתפתח. אני כן מאמינה בהתפתחות. התפתחות נקרא לזה, לא שינוי. מה היית רוצה? באיזה דרך נושא היית רוצה להתפתח? לפתח. כאילו, אני אתן מצע. איזה מצע אני מכניס לך עכשיו? כלומר, מה המצע שאתה עלי פה? אני חושבת שחלק ממה שאני רוצה וחלק מהסיבה שבגללה אני איתכם ואני תומכת בכם, למרות שאני, שוב, כל הדבר הזה קרה מאוד מהר, אבל אני בעניין, בגלל ש... אני מאמינה באיזושהי תפיסה אוטופית, סליחה על המילה הגסה, שבו יש איזושהי אחריות אישית וערבות הדדית ואנשים ביניהם זה לא עניין הדשא של מי ירוק יותר, אלא בואו ביחד נעשה גינה קהילתית משותפת. כלומר, לייצר את השיתוף הזה בדמוקרטיה. כן. אני לא בעד עכשיו להחזיר את כולם לכפר, חלילה וחס, יש אנשים שאוהבים את העיר, יש אנשים שאוהבים את הכפר, האנשים של הכפר יבואו לעיר בסופשים, האנשים של העיר ילכו לכפר בסופשים. למה קפצתי למשפט הזה? כי בעצם קפצתי קדימה. לייצר את השיתופיות בדמוקרטיה, כלומר דיברת על דמוקרטיה ישירה, בנושא של השתתפות, נכון? נכון. אני נכנס לדנאות, בואי נגיד, יש לי שאלה אלייך, את יכולה לעשות לי טובה? תלוי. אני לא מתחייבת לפני שאני שומעת. אני רוצה להיכנס קבוצה בשניים, שלושה נושאים שקשה לי לארגן את הקבוצה הזאת. אוקיי. כלומר, יש לי מלא צוותים שאני מארגן, יש את הנושא של הגז והאנרגיה שאני תכף יעיר אותם, יש את הצוות של החוקה. אנרגיה מתחדשת, אבל אנחנו מקווה שתודעת שפע, אבל זה ממש קצה קרחון, אפילו עושים דבר על זה יותר מדי. יבואו לפה כמה מומחים בנושא של האנרגיה, אבל יש כמה נושאים שאני אשמח לעזרה בחיבור קבוצה, לאחד קבוצה ודעה ראשונה שתבואו לפה לשיח על נושא מסוים. הנושאים הם, כמו שהצגתי קודם, קחי לך נושא של גברים ונשים, לא, כי את לא, לא, לא נשואה ולא גרושה, אז אני רוצה להשאיר את זה לגרושים, זה איך. דת ומדינה, חוק הלאום, יבואו לפה ג'אבר וחסן, אני רוצה שגם ג'אבר, גם חסן, אני אבקש גם משר העלייה שיבואו. שיתפת שירדנו, היינו ברעת. עשינו שם את הדיון עם בעצם הבדואים, כן, אנחנו גם ניסה, אנחנו ניסה לקדומים, גם מתארח אצל שר העלייה שעוד מעט, ניסה גם לג'אבר, אנחנו נעבור כאילו סדרה של מקומות. אוקיי, אז מה אתה צריך ממני בעצם? אני רוצה שתקחי איזה נושא מסוים נגיד, שתרכזי את הקבוצה, כי את יודעת להנחות, נקרא גם את האופן ההנחיה שלנו, לרכז קבוצה שתגיע לפה לדיון בנושא אחד מהנושאים שהבאנו פה למצב. אוקיי.
אוקיי. מתאים לך? בואו ננסה. איזה נושא? חינוך, חקלאות, חקלאות, חקלאות. תשמע, זה כאילו חקלאות, חקלאות, דת ומדינה. רק חקלאות, חקלאות, חקלאות. חקלאות, יאללה. חקלאות, ואני תלכי לגל, אני רוצה את גל, עם גור רותם, אני גם ברק אומגה, אני כבר אומר לו מלא זמן שיגיע, שיגיע, אני לא יודע איפה הוא נמצא, ונחבר אותם להגיע לפה לדיון בנושא הזה, מתאים לך? כן. זה אחד מהדברים שאת מדברת עליהם, נכון הרבה, חקלאות חדשה. התפוקה של... העניין של החקלאות, ובהקשר של כל העם, ובהקשר של שינוי תפיסה, ובהקשר של דרך עבודה, ולהבין שישנם עוד דרכים אופציונליות מלבד הנציגים שיש לנו היום בכנסת שאנחנו כפופים להם, זה להכניס יותר ערכיות. כשילדים היום יש להם בבית ספר, במקום להכניס להם יותר דברים של דאפ, לצורך העניין, אז להכניס להם יותר שיעור של חקלאות, או איזושהי עבודה בחוץ, אלה דברים שמקנים יותר, גם יותר קשר בין האנשים. יהיה הצעות, הצעות, כי יש כבר כמה הצעות שגם די מופשות. אני רוצה לשתף את הדעה שלי פה, פה בעקיפין אני מדברת לא על החקלאות, פה בעקיפין אני מדברת על התפיסה שלי לגבי כל העם. כן. כן. אוקיי. מה, יש לך משהו ספציפי? לגבי החקלאות, לא, אני כאילו, אני חם על החקלאות. דמוקרטיה ישירה זה דמוקרטיה ישירה שיש לנו ממש, דרך אגב, מי שלא מכיר, בדמוקרטיה ישירה, כדאי שיקראו, ברמה של דמוקרטיה ישירה, אנחנו דמוקרטיה ישירה ברמה המפלגתית, אנחנו עושים דיונים. תייג אותי שזה יהיה גם אצלי. יש בחוץ שיתייגו, אנחנו עושים דיונים, אנחנו מייצרים דיונים בעצם בנושאים שונים. בסדר? עכשיו אני רוצה לייצר דיון, זה לא על זה, זה לא על זה, את שם. זה סבלגן, אני איך אחד. לא סבלגן. זה למחשב ההוא. נו. זה לא מחובר לזה. זה זה. זה מחובר לזה. מה רצית להגיד? יש פה קונסטלציה. אני רוצה להגיד שיש לנו באמת דמוקרטיה ישירה, שמה שהגדיר איך אנחנו עושים את השיתוף של הציבור דרך הדיון ההשתתפותי, דרך הדיון הגדיר את זה עמוס כהן, והוא יגיע לפה דבר על חוק יסוד משאל עם. אוקיי. שזה בעצם איך אנחנו מייצרים את ההשתתפות ואת השאילתות. אבל אם אנחנו רוצים לייצר ממש את המהות, המהות עצמה, זה לייצר את הקבוצות חשיבה, את הדעות. קפצת לי אבל עכשיו, מנסה, דיברת לרגע על חקלאות. אז החקלאות עצמה אני רוצה לגבי, שתגבש קבוצה כמו החוקה פה. וואלה, יש מקום להתייחס לחקלאים מאוד. במיוחד עם כל העוול שהם עוברים בשנה שנתיים האחרונות. במיוחד עם זה שיש לנו משפחות שיש להם פה חוות מאוד פוריות שמחליטות לקפל את החווה ולרדת מפה. יש פה נסיגה דליפה של אנשים שהם באמת מלך הארץ. ושממש נתנו... נשמתם ואת השנים של הדורות שלהם בשביל להקים פה משהו שנאלצים להתקפל כי קשה ואין שום סיבה שיהיה קשה כי אין, האדמה לבד זה שהיא נותנת ערכים ומוסר והסתכלות רחבה על דברים והסתכלות קדימה ובלי קשר שהיא גם מרגיעה במובן מסוים אז יש לתת לו המון כבוד, יש לתת לזה, זה נושא שהוא מאוד חשוב כן, יאללה. יאללה? גל שיטרית, הראל. מי שואל? אני רוצה, אני רוצה. אולי אפילו נעשה אצלהם. אני רוצה להתחבר על זה מכיוון אחר. מה? הכל מחובר לאותם דברים. אבל לנושא של הכסף, אני רוצה שתשים לנו את הקישור של אם אנשים רואים אותנו עכשיו והם אולי רוצים לעזור לנו. כי לתמוך. אתם יודעים, אנחנו כולנו באמת עובדים בהתנדבות, אבל לפעמים עם כל הצוותים יש לנו צוות תקשורת שעושה לנו סרטונים ועושה לנו מצגות, אבל הם כולם עובדים אחרי שעות העבודה ובשבתות ועל חשבון הילדים והכל, אז לפעמים יש לנו קצת כסף, אנחנו יכולים לתת למישהו שיעשה את זה באמת בשעות העבודה שלו. ובקיצור, אנחנו רוצים קצת עזרה. דמי החברות שלנו, שאנחנו כולנו... אפשר להתפקד, ואם אתם מתפקדים, זה לא אומר שאתם חייבים להצביע לנו, אבל זה אומר שיש לכם, יש דגדוג קטל שאולי אתם מאמינים שכן, יש לנו סיכוי, ואנחנו גם... נכון, אז אפשר גם להתפקד. שתים על הסיכוי הזה, אז בואו, אפשר להתפקד. אבל גם אם לא רוצים להתפקד, אלא סתם מותק לפעמים בחוגי בית, גם כן חבר'ה, אפשר גם בחוגי בית, אפשר כמובן לבוא לחוגי בית, וגם שם אפשר לתרום לנו, וגם מקבלים קבלה על המקום. אבל אפשר דרך האתר, דרך האתר של כל העם, אני מניחה שעכשיו גיא שם לנו קישור. כל... כן, יש קישור ככה ב... אצלי.
מה? שימי את זה גם אצלי, נו. אני לא יודע איך מתייגים פה, אחרי זה יש שם מחשב, זה לא רלוונטי. פה זה מסבך אותי, כאילו אני כל המסכים... אתה הרגע עשית שיתוף. אה, כן, משתף אצלך. אוקיי, שתף. אתה לא חייב. לא, אני לא יכול לשתף אצלך. כן, אבל שהם משתפו, כאילו את יכולה לשתף אחרי זה, אני יכול לשתף כדאי. חבר'ה, כולכם יכולים לשתף את זה בחבר'ה שלנו וגם כל האחרים. וזהו, זאת אומרת, בואו נתחיל... זה לא צריך, דרך אגב, שימו לב, התקשורת... התקשורת, להגיע לתקשורת זה הרבה כסף מסתבר, צריך להיות כאילו מבריקים, חכמים, וצריך לקחת איזה חברה שתפרסם אותך לשם, אז מעניין מתי התקשורת תגיע אלינו, כי זה, בינתיים אתם התקשורת שלנו, אה? אז כל דבר שאתם רואים, כאילו התקשורת שלכם, זה, כנסו לדף של כל העם, תזמינו את כל החברים לעשות לייק על הדף של כל העם, תזמינו את כל החברים להתפקד לכל העם, רק... מי שנמצא פה בבית, מי שצופה בנו, כל החברים, חברי הנבחרת, החברים של המפלגה, תזמינו את כולם, תפקדו, ואתם יודעים מה? אנחנו גדלים, אנחנו כבר ניצחנו. אנחנו כן גדלים. אנחנו כבר ניצחנו. אנחנו מתרחבים מאוד מאוד. מאוד מאוד. אז בעצם אנחנו מייצרים קהילה שהולכת, גדלה וגדלה וגדלה, וככל שאנשים מצטרפים זאת. ואפשר לזמן אותנו, חוגי בית. וגם אם לא נצליח, זה גם ניצחנו, כבר. נכון. ומקסימום... ממשיכים בדרך. בדיוק. ותזמינו אותנו גם לחוגי בית, אנחנו ממש בעניין. רגע, מה חוגי בית בבית שיש? מאילת ועד מטולה. יש לנו חוג בית בפתח תקווה. בפתח תקווה. יש לנו מה אנחנו יש. יש ברמת גן, נכון, אצלך זה ברמת גן. לא, זה מיכל שפר. אוקיי, אז כנראה פספסתי את מיכל. יש בפתח תקווה, רגע, אנחנו יש חוג בית בפתח תקווה. יש חוג בית בפתח תקווה ביום שני הבא. כן. בושה. לא צריך, דמו, ביום שני הבא באם המושבות, איפשהו נמצא את זה? באם המושבות, ביום שני הבא, ב7:30, תיכנסו פשוט לפייסבוק, יש איבנט שלא מפסיק לעלות כל היום, תקראו אותו ותבואו, תבואו, תקשיבו, תבינו מי אנחנו, מה מטרתנו ולאן אנחנו רוצים להגיע. איפה עוד יש איבנטים? היה אתמול בתל אביב. היה כמו בנווה צדק, כל מי שלא הגיע פספס, היה מרחב מדהים. אוקיי, יהיה עוד אחד בנווה צדק. בדוק. כן, אצל אבי. אוקיי, אחד בצפון מתוכנן ב... ב-15 לחודש יש... בקיצור, יש לנו... אני לא זוכרת. יש לנו אצלנו בדף. זה פשוט עכשיו מירה נכנסה במלוא הקיטור. כן. מדהימה מרסתה. מדהימה, אלופה, אלופה. וזהו, אני כבר מאבדת את הפוקוס, וטוב שכך. לא שקשה לי לאבד פוקוס, אבל מירה עושה את זה יופי. אז כן. אז כן, יש לנו, ונחום עוזר לנו המון שיתוף, עם החוגי בית. שיתוף, אחריות אישית, כל פעם כמו מאזניים, העוסק קצת מולי. היה חוג בית בנתניה, שהוא היה מדהים, והתמונות אפילו מסתובבות בפייסבוק. זה היה חוג בית. אורלי, בואי, בואי רגע. דרך אגב, אורלי, כאילו, תגידי, תביא לנו כסף קצת, נשים פרסום ממומן. אני תרומות, הגיע הזמן לתרומות. לא, אבל אנחנו רוצים להיכנס לכנסת, בשביל להיכנס לכנסת אנחנו צריכים פרסום. פרסום אי אפשר בלי כסף. וגם אם אתם לא בא לכם להתפקד אלינו, אבל בא לכם לתמוך בנו בשביל שנוכל לפרוץ קדימה ולהגיע לקהל מאוד מאוד רחב של אנשים. כמה שיותר אנשים ישמעו עלינו, ככה יהיה יותר טוב. אנחנו נצא עד מהדוקרי גיוס מימון המונים. אפשר הרב לעשות עדיין בכסף ולא בנשיקות וחיבוקים ואהבה. אז אנחנו צריכים תמות. אנחנו מקבלים חיבוקים ואהבה כבר 4 שנים. בואי, בואי, לא. קטן כגדול, לכם 5 שקלים, עד 500. תרגישו בנוח. רגע, אנחנו... קטן כגדול. ככה. אתה רוצה לסגור את השידור? אני רוצה לסגור את השידור הזה. אנחנו גומרים את הזמן שלנו פה. יהיה, אני, כל מי שמקשיב, האולפן הזה ניתן בשביל שנכתוב איזה מצב, ואני אעלה מצב. יואו, תראו את זה, אנחנו נראים ככה. ואנחנו... יש פה, אנחנו אחד עבר. איזה דבר? טוב, בקיצור. אתם נראים טוב? מעולה. יאני, לבת שאני כן, אנחנו נראה יותר טוב שאני יושב בכנסת. אנחנו צריכים גם את החבר'ה האחרים, איפה הם יגיעו לפה. אז אני אומר, האולפן הזה ניתן לנו ב... תודה רבה ל-WeAct. WeAct, ואתם מוזמנים לעשות להם follow me ביוטיוב שלהם. אם אפשר רגע במוצר. נו, אתה היית מאמין. את יודעת מה אומרים? אני אומר ש... אני תמיד אומר שאם בנות ינהלו את העולם, יש שלום עולמי, אבל אף מדינה לא תדבר. אנחנו רוצים לנהל את החיים הפרטיים שלנו, ודרך לעשות את זה בעיניי,
זה להיכנס לכנסת ולהתחיל להגיד מה אני רוצה. אני אומר שאם בניות ינהלו את העולם, יש שלום עולמי, אבל אף מדינה לא תדבר אחת עם השנייה. זה מה שאני רואה. אני לא יודעת, אני לא יודעת, זה חזון ממומר. לא יש לך אחלה עם חייסה. אני לא יודעת אם יצא לכם להגיד את זה, אבל כל העם התחיל כתנועה, לא כמפלגה. הם התחילו כתנועה כי לא רצינו את המפלגה מלשון הפילוג. וזה התחיל כתנועה, והם כן פנו, והם ניגשו לאנשים בכנסת, הלכו פיזית ברגליים, הציעו להם, קחו את הטכנולוגיה שלנו, קחו את הדרך, את התוכנות שאנחנו עובדים איתם, קחו איתם, תעשו אותם, לא רוצו. אוקיי, אין בעיה, אתם לא עובדים איתנו, אז אנחנו נמצא דרך להיכנס אליכם. דרך אגב, זה לך ויגדל, ולך ויגדל, ולך ויגדל, כי עכשיו אני רואה את זה. דרך אגב, זה קהילה שלכם וגדלה. חבר'ה, תנו לי רגע לסגור את הסיר, שתדור, לכו, פה, לכו, כמה אנשים אתם? כמה יש בדבר הזה? תגידו ביי ביי. חברים, לא נשכוח לתרום לנו. כי מה שאתם תורמים לנו, אנחנו נתרום לכם. שידורים, לוח שידורים יעלה. יעלה, נעלה, יהיו לוח שידורים מסודר, שנעשה שידורים משודרים עם נושאים. תראו, יש לכם לינק, לינק פה. ויאללה, תודה רבה למי שצפה, תתפקדו, תצטרפו, תציעו, תצביעו, תשפיעו, זה כל העם. ואני חושב שאם לא בבחירות האלה, בבחירות הבאות, אם לא באחרי, בואו נעשה את זה באלה שעכשיו. אנחנו יכולים רק בעזרתכם. תודה רבה לכל הצופים. יאללה, ביי.